כשרותם הייתה קטנה, היא מאוד אהבה את פיטר פן, אבל עכשיו, כשניב הגיע, היא כבר לא צריכה לחכות לו. מה זה השיר הזה בכלל? הוא לא מתאים להיות קליפ של חתונה. יובל, דניאל, יש לכם רעיון? אוטו, כוורת! יותר לגמרי. ואת גם החטיבה. תנתפי את אני הכי מאוחר. עוד בימים הראשונים של ההיסטוריה, שני ורותם עוד היו רק בתיאוריה. ניב אז דילג בין הגיטרה לקולנוע, ורותם בין צופים וסטף סירבה לקבוע. רק דבר אחד הוסכם, לטייל טוב בעולם, בהרים, בנחלים, זה מה שהיה. צמחו בדרום והנה השרון, פגשו רק פרחים שהיא הייתה במרחקים ובשחקים. מזל טוב לניב ורותם! מאז עברו הרבה קשרים מעל המים, ונפגשו הם לטיול בירושלים. עוד לא ידעו הם על הקשר מצאו הלו, האם זמני או רציני או איך שבא לו. אך דבר אחד ידעו ואת זה מיד קבעו, יש חיבה, יש קרבה, זה מה שקרה. נפגשו הם בבירה, צחו להם דירה, יאמינו לי כולם, הזיווג הזה מושלם, ממש מושלם. אוהבים אתכם, מזל טוב! היום תמצא שהמשותף להם לשניים, הם חברים ובישולים על הקיריים. שניהם אומרים שעוד אפשר תהיו לו שניים, לשאוף אוויר וגם לראות את השמיים. ביחד שנינו נסתדר, שהשביל לא ייגמר, המסע המשותף זה מה שקרה. נשבענו אמונים, אהבה לעולמים, יאמינו לי כולם, ניב ורותם זוג מושלם. סגרו הם אז עניין, היא קלה והוא חתן, יאמינו לי כולם, ניב ורותם זוג מושלם, ממש מושלם.